כל זה ראה אברהם אבינו, לכן הוא נלחם עם המלאכים, הוא נלחם שם עם המלאכים, אבל באמת הוא ניצח אותם. איך הוא ניצח אותם? מה הוא עשה כדי לנצח אותם? הוא היה לבד עם אליעזר, העבדו. ומה הוא עשה? לקח חול וזרק עליהם. ואז החול הזה התהפך להיות סכינים וחרבות, והרג את כל ארבעת מלאכים, שהיו אמונים, היו אלפים, רבבות היו. אז הוא הרג אותם בחול. הלימוד הראשון שאנחנו לומדים מהסיפור הזה, שתמיד שאנחנו רואים שיש אויבים, בפרטיות, בכלליות, אדם רוצה לנצח את האויבים, זה צריך להיות נפשי כאפר לכל תהיה. תהיה אפר. ברגע שתהיה אפר, והשפלות והענבה, תיקח, באים אליך, אתה תראה אויבים באים אליך, תיקח חול, תזרוק עליהם, פתאום תראה שיש סכנים וחרבות. לפעמים גם לא תצטרך, משמיים כבר יזרקו עליהם סכנים וחרבות. הענבה מבטלת את האויבים, צריך לדעת. כל האויבים של הבן אדם מתבטלים מהענבה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.